מוולוד אפנד, עורך העיתון הכורדי ישראל קורד, משלם עתה ככל הנראה מחיר כבד על תמיכתו בישראל. לפני כ10 ימים הוא נעלם בצפון עיראק, וחבריו טוענים שהוא נחטף בידי המודיעין האיראני. בראיון לגלי צה"ל לפני כשנתיים סיפר האיש על האיום התמידי הנשקף לו ולעמיתיו בעיתון, אבל הסביר מדוע אין הוא נרתע. כל שינוי מחייב הקרבה, אמר. ג'קי חוגי, כתבנו לענייני ערבים, עם הסיפור. מעטים הם תומכיה של ישראל במדינות ערב, ומעטים עוד יותר הם אלה שמצהירים על כך בגלוי. מאז הקימה קבוצת עיתונאים קורדים בצפון עיראק את כתב העת ישראל קורד, לא מפסיקות שם הצהרות. העיתון תומך בישראל, מעסיק עיתונאים שיושבים כאן, ומראיין אישים ישראלים. תופעה נדירה מאוד בנוף הערבי. עכשיו נראה כי מישהו החליט לגבות מאנשיו מחיר כבד. עורך העיתון מוולוד אפנד נעדר לפני כ10 ימים בחבל הקורדי בצפון עיראק. החברים שלו מספרים שהוא נסע לעיר סולימניה, ושם נחטף בידי המודיעין האיראני. הוא גר מכורדיסטן עיראק, הוא אזרח איראני. הוא היה העורך הראשי של מגזין ישראל קורד. הוא איש מעוניין בקשר ישראלי-קורדי. העם הקורדי בכורדיסטן עיראק, והעם הקורדים פה בישראל, היהודים אני מקווה. דינו דניאל מעפולה, ישראלי ממוצא קורדי, הכיר את אפנד מעבודתו בעבר בעיתון. אמרו לו בקורדיסטן, אל תלך לעיר הזה, זה מסוכן בשבילך, למה קרוב זה על הגבול איראן. הוא אומר, אני אין לי כלום, והלך, עד עכשיו נהדר, לא יודע מאיפה. מוולוד אפנד הוא השני מבין בחירי העיתון ישראל קורד שמסתבך. קדם לו הבעלים, דאוד בגסטני, שלא היסס אף לבקר בישראל בשנים האחרונות, וגם לקרוא לקורדים לכונן יחסים דיפלומטיים עם ממשלת ישראל. בעבר הותקף בגסטני באלימות ליד ביתו באירביל. לפני כחצי שנה נרצח בנו בן ה-16 שהתגורר בסוריה, בידי אנשי המודיעין של אסד. אנחנו מועדים דائما, ولكن عادة يعني لكل تغيير يحتاج إلى تضحية. אנחנו מצויים תחת איום באופן תמידי, אבל כל שינוי מחייב הקרבה. כך בגסטני בראיון לגלי צה"ל לפני כשנתיים וחצי. גורלו של עורך העיתון מוולוד אפנד שתמך ביחסים עם ישראל מצוי עכשיו בידיהם של אלמונים.